טוב, אז היום אנחנו מתעסקים במעמד הרבנות הראשית בישראל והשלכותיה על החברה הישראלית. זה נשמע כמו איזה מראיין בזה. כן, אמרתי, אני אקח לנושא הכי כאילו... דבר כמו הבן. לא, זה הנושא הכי נראה לי מעניין שאנשים מאוד שרוצים לשמוע עליו. בוא נתחיל מהתחלה, יאללה. קאט. אוקיי, שלום אבא. שלום. אנחנו מדבר על איך באמת אפשר להיות עובד השם. אחד הדברים הקשים ביותר, כשהיה לה הרבה שישים שואלים את עצמם, איך להיות הרב מרדכי אליהו. בוא נדבר על הרבנות הראשית. הרבנות הראשית? כן. בוא נדבר על איך להיות רב ראשי. זה נראה לנו כאילו חלק מעבודת השם ללכת להיות רב ראשי, אבל... ברור. כן? בוודאי. כי אני יכול לשאול אותה, כאילו אתה צריך להיות כאילו דמרה פשוט, כאילו מה שנקרא שיש בביתך, עוד ילחס אלה ממש במקום הפשוט, המאוד מאוד קטן. מי אמר? נראה לי שכאילו ככה חינכו אותנו, שלא להיות כאילו לכוון גבוה, כי זה לא לשמה. כאילו צריך לכוון למקום המאוד כאילו... בוא ניקח דוגמה. ניקח דוגמה מאברהם אבינו למשל. אברהם אבינו, כיוון לחפש את חפש הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות. הוא לא הסתובב בכל מקום וקרא בשם השם. אבל קודם כל, נראה לי, היה לו איזשהו תהליך של חיפוש. הוא לא הלך מכתחילה לתוך המקום הזה של להיות רב ראשי. הוא לא אמר, אני היום אהיה בבוקר קם, אמר, אני, זה התוכנית שלי לעוד 10 שנים קדימה, להיות רב ראשי. ברגע שהוא עמד על דעתו והוא קלט את המשימה, אז הוא אמר, מה זה, העולם שקוע בשחיתות, בעבודה זרה, בשפיכות דמים, באלילות מטופשת. הוא נפתח להם את העיניים, הוא שובר את התצלמים בבית אבא שלו. כאילו, לא אכפת לי, אני ראש קטן, הוא לא ראש קטן. אחר כך הוא הולך וקורא בשם השם, ובונה כתוב, הרמב״ם כותב שהוא הדפיס ספרים. כן? הוא עשה הפצות רציניות. זה פשוט שזה מה שהוא עשה. וגם רבי עקיבא היה מקהיל קהילות ברבים. והנה, דווקא רבי עקיבא, זו דמות מעולה, דווקא עליה, דמות שבכללי, נחה ללמוד מהמניעים המאוד מאוד מוזרים שיש בה, נראה לי, בין המניעים שיש בה, שאנשים נהיו גדולי תורה. המניע של רבי עקיבא הוא מניע מאוד מוזר אפילו, כאילו לרצות את אשתו. בסדר, לא, זה נכון. אז אני אומר, המניע הבסיסי שלו... לא לשמה. לא לשמה. ואתה אומר, מתוך המניע שלו לשמה, מתוך המניע של להיות רב, אפשר להיות להיות הגדול? החכמים כבר אמרו, לעולם ילמד אדם תורה שלא לשמה. שמתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. אבל אני לא חושב שזה, אני לא חושב שזה לא לשמה. זה לשמה. תורה זה ללמוד, אני מלמד, ללמד. ככה עשה הבעיה עושה. טוב, זה משהו שמוטיב שעבר בהזכרה המון פעמים. זה הנושא של... הרבה אנשים אמרו שסבא, מגיל קטן, היה יכולת מאוד מאוד גדולה לשבת על הכיסא, והוא כאילו, מה שנקרא, נולד לתפקיד. קצת מייאש, לא? לא, ממש לא. גם אתה נולדת לתפקיד. לא נראה לי, אני היפראקטיב. לא נולדתי לשבת על הכיסא. סבא היה הכי היפראקטיב שיש. אז איך הוא הצליח לשבת? איך הוא נולד? אתה יודע איך אתה אומר שהוא נולד לתפקיד שני? הוא כיוון את הכוחות שלו. הוא הרי הוא היה ישב בכלא בגלל ההיפראקטיביות שלו. שהוא ראה כל כך כאב לו זה שבא בן גוריון ורוצה לעצב מדינה חילונית בלי שום זכר ליהדות, לגייס את כל הבנות לצבא, כל מיני מחשבות שהיו בקום המדינה. לעצב בו מדינה כמו רוסיה. הם, הוא וחבורת חבריו נלחמו נגד זה, ברוך השם הצליחו. זאת אומרת, הצליחו. מנעו את, את המגמה של בן גוריון להפוך פה את מדינת ישראל למדינת חול לגמרי. אז נהיה, חצי חצי, ולאט לאט זה מתפתח. יש איזשהו סולם שאנחנו יכולים לבנות, כאילו, של איך אדם נהיה עובד השם, איך אדם נצליח להיות, כאילו... ברור, זה מתחיל, כמו שאמרת קודם, מהעבודה הפנימית הפרטית. שהיא, בוא נעשה להגדיר אותה, אשרה של ביתך, עוד יוחס אלה, או שזה יותר אשרה אישה שלך בתפושי. יש כמה מישורים. יש מישור של לימוד, יש כמובן מישור של התבוננות, אמונה, לראות את השם, שוויתי השם נגיד תמיד. כשאתה מתבונן, אז הוא רואה את השם בכל מקום. כשלא מתבונן, זה נראה לו שטוח. יש כמובן מידות. שזה מאוד משמעותי. סבא היה מאוד מקפיד על מידות, היה מקפיד על כעס, על כבוד, על אהבה, על רגישות, על זריזות. היה מדגיש בזה, משקיע בזה הרבה. הרבה אהבת ישראל. זה דברים שאדם יכול להשיג אותם, זה לא דברים שהם מעבר לרע החושך. כתוב לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא. זה כאילו... אחד זה נראה מאוד כאילו, מאוד פשוט, אבל
אנחנו רואים הרבה בדור האחרון שרבנים שנפלו. זאת אומרת, אנחנו רוצים להבין כאילו איפה היה השורש, כאילו זה נניח כאילו בהיסטוריה היהודית יש את אלישע בן אבויה, שהיה גדול דור, שגם הוא נפל. כי הוא רצה מש, הוא חלם על להיות רב, הוא חלם... לא לשמע. על אבא שלו ראה אותו בברית, שהתלמידי חכמים שיושבים ולומדים שם, יש סביבה ממש... אש. אש. כלומר, אני רוצה שהבן שלי יהיה רב, והוא חינך אותו לאיזשהו... הבנה שהיהדות היא איזשהו פירמידה, שבראשה יושב הרב, וזה הדבר שצריך לחתור אליו, זה המהות, ולכן היה לו מאוד מאוד קל להישבר, אומרת הגמרא. נכון, אבל זה שאבא שלו חשב ככה, זה לא מסלול, מה שנקרא, מהסללה מוחלטת להיות אלישע בן אבויה החוטא. גם אדם שגדל בבית חילוני ובבית, אפילו בבית מקולקל, יכול להתעשת על עצמו, אבל יכול להיות, אני לא הולך במסלול השלילי. יש משפט נורא אהוב בציבור, במיוחד בתור בן של רב, אני מכיר אותו. מספרים שככל שהתפוח יותר, ככל שהעץ של התפוח יותר גדול, ככה התפוח יותר מתרסק. יש יותר גבוה. כן, של אצל התפוח, אז תמיד התפוח נפל למטה מתרסק, זה השם המשל של מי זה. אז הרב אליהו נכשל? אני לא יודע, אני לא אמרתי שהוא נכשל, אבל כאילו, הרבה פעמים אנחנו רואים אצל בנים של רבנים, שדווקא מהם שמצפים, תמיד בסופו של דבר, אנחנו הרבה פעמים, שם יש איזשהו חריקות. אני חושב, לפי המשל שלך, סבא לא התנהג כמו עץ גבוה. הוא התנהג ממש כמו הר סיני נמוך כזה. היה מתייחס אלינו בהכי לבביות אפשרית. היינו כמו חברים שלו. זה נשמע הזוי קצת. תן דוגמא, תן סיפור של מדגים את ה... מדגים? שמעתי את זה מקלתנו היקרה, שסיפרה שפעם היא באה למטבח, ואבוי לקחה מחבת חלבית עם מזלג בשרי. אני מכיר מספיק אנשים שהיו רואים את זה, או שהיו צורכים צעקת ערב. אצילו, או שאומרים לה, קלה, מה עשית? או שאומרים לה, את יודעת, זה חלבי וזה בשרי. והיא הייתה מתעלפת, מחבירה. מה סבא אמר לה? לקח מהמזלג חלבי. אמר לה, עם המזלג הזה, זה יותר טעים, תנסי. איך יוצאים רבנים? קודם כל, אני אלך תשובה לשאלה שלא שאלת מקודם ולא עניתי לך. איך יש רבנים שוחטים? אני חושב שהרבנים שחוטאים זה רבנים שהם תורה בלי מידות, או תורה בלי קדושה, או תורה בלי אהבת ישראל. אנחנו יודעים שזה כתוב. התורה היא סם. זכה סם חיים, לא זכה סם מוות. זה לא שהוא שותה כוס מים. זה סם מוות. אדם שלומד תורה בלי מידות, והשם ירחם, זה יכול להגיע למקומות מאוד גבוהים. ואני חושב שרוב הרבנים הם בסדר. רוב, אפילו רוב גדול מאוד. אם דואגים להוציא את סם המוות, את הרבנים המורעלים האלה, להוציא אותם ולבער אותם מהקרן, נשאר לך ארגז תפוחים טובים? יש שאלה שנפוצה בדור שלנו. אדם שנופל במראות או בדברים כאלה, ויום למחרת הוא חוזר, צריך לחשוב איתך ללמוד. זה היה סוגיה מאוד חזקה בקרב הנוער. ויש גישה שאומרת, תחזור ללמוד, יום משנה מה. ואני מרגיש, אני זוכר שבתיכון, שדיברו על זה, זה הרגיש לי מאוד לימוד מנותק. כאילו ללמוד בלי קשר ל... בלי קדושה. בלי קדושה, אפשר ללמוד גם בלי קדושה. שני, מה, לא ללמוד? צריך לומר ככה, בצד אחד יש תשובה, זה חשוב מאוד להזכיר, שאנשים לא יחשבו שאם פעם נפלתי או כמה פעמים נפלתי, אז אין לי תשובה ואני אבוד. אבל צריך לזכור שזה לא בא ביחד, אף פעם לא בא ביחד. זאת אומרת, הרי הגמרא אומרת על ישו, שישו היה תמיד חכם, לא של רבי יהושע בן פרחיה, שהיה נופל במראות אסורות, והוא נתן לגיטימציה לשניהם יחד. הלגיטימציה לשניהם יחד זה הדבר הכי מסוכן. לבוא לומר, אפשר גם וגם ביחד. זה לא. זה מביא קלקול. וקלקול רוחני גדול. אבל להגיד שיש תשובה, זה ודאי נכון. כן, אבל הרבה פעמים בני נוער מרגישים בתוך העולם
בכלל שבנוער אתה מרגיש איזשהו סערת רגשות, שמה שעכשיו זה, זה כל החיים. זה מה שקורה עכשיו, זה מה שמפריע לי, אני לא יכול להתמודד יותר. ואחר כאילו, לא יכול לחתום בתשובה, אני בטוח יפול עוד פעם, ואני רוצה למכור טילים. יש המון קריאה כזאת, במיוחד עכשיו, בדור שלנו יש המון קשיים שגורים. זה דור עם הרבה קשיים, אבל דור עם הרבה עוצמה. לא חולה. אני חושב שזה בא ביחד. קיבלנו עוצמה גדולה, ברוך השם, עם ישראל צומח לא רק כלכלית, ולא רק צבאית, ולא רק בינלאומית, ולא רק בסייבר. הוא צומח גם ברוחניות, ורואים את זה במספר הישיבות, והמכינות, והמדרשות, ולבנים, ולבנות, וכל הסקאלה. זאת אומרת, הכל. צומחים, ובדרך, תמיד כשצומחים, כל הגדול מחברו, יצרו גדול למנו. זה סימן לגדולה, אני חושב, לא סימן לנפילה. כמובן שאנחנו צריכים לא להכשיר את השרץ חלילה בכאן טעמים, אלא לבוא לראות איך אנחנו נזרים ממנו. אני ראיתי, במו עיניי ראיתי. את הבבא סאלי, איך הוא נזהר לרוב גדלותו, לא להסתכל על אנשים. כל כך נזהר היה הולך עם גלימה על העיניים. ממש היה נזהר מאוד. מה, בן 90 יש לו יצר רע? נזהר, שלא היה לו מחשבה. הגיע למה שהגיע. דרך של הבבא סאלי הייתה לא לקבל נשים, נכון? נכון, דרך הרב אליהו הייתה כן לקבל נשים. איך אתה יכול להסביר את זה? כל אחד, לפי מדרגותיו. כל אחד שומר על עצמו במקום שבו הוא צריך להישמר. זה מחבר אותנו בדיוק לנושא שכרגע הוא די אקטואלי. נושא בפנות. אני גם בדיוק דיברתי על זה לפני שבועיים, אני חושב שאפילו התחיל כל הפרשות עם אילנה. איך יכול להיות שמאוד מקובל אצל בנות שיש ראשי אולפנה ואצל בנים אין פשוט? מה זה פשוט? מה אומרת? לא נעים לומר את המשפט, אבל זה הגמרא אומרת. צער, מי סוחרת מי בשוק? זאת אומרת, מטבע הדברים, אתה רואה שגברים סוחרים פרצות. זה בגלל שהיצר שלהם הרבה יותר חזק. אז איך אתה שם ראש ישיבה? לכן אתה לוקח אדם שצריך להישמר, לשמור את עצמו. הסיבה היא מאוד פשוטה. בחורים, גברים, לומדים 10 שנים, 20 שנה בישיבה. מה שבנות בדרך כלל לא עושות, כי הם עסוקות דברים אחרים. ואז המטען הרוחני שלהם הרבה יותר גדול. הם למדו 4 שנים. עכשיו, הבנות רוצות לספוג מטען עצום. ואז אתה באמת מגיע למין דילמה כזאת. אם צריך, אתה רוצה לתת להם מישהו שיעמוד בראש המערכת שהוא עם מטען רוחני עצום של עשרות שנים. שאת שני, אתה אומר, זה גבר. אז צריכים כללי זהירות. ואני ראיתי כמה פעמים שהרב אבא עליו השלום היה מכווין ראשי אולפנות איך להתנהג. אתה הרבה לראש אולפנה להעיר לבת הלבוש? נכנס קצת לפרט. אני חושב שהכתבה שאתה מדבר עליה עושה עוול לאולפנות. כי יש בארץ כ-150 אולפנות, משהו כזה. יש שם אלפי תלמידות, עשרות אלפי תלמידות. בסך הכל, במשך השנים יש מאות אלפי תלמידות. היו שם תקלות, אנחנו טיפלנו בהן. בבית הדין המיוחד שעשינו, טיפלנו בהן. טיפלנו בהן, ופעם העפנו ראש אולפנה, ופעם העפנו מחנכת, ופעם מחנך. אבל אם אתה מסתכל, בסך הכל, אתה לומד שקודם כל האולפנות מטפלות בבעיות האלה, בצורה מאוד נחרשת וחזקה. זה דבר אחד, לדבר שני, אתה רואה... לא, אבל... אז דבר שני, כן. אתה רואה שאין הרבה מקרים. אבל... בוא נניח שאנחנו עושים את ה... דמות הרוחנית שתעביר שיעור. למה את מתנת צריכה לתור ראש אולפנה? אני בעד שיהיו ראשות אולפנה. אני בעד, אני אומר לבנות היום בדרשה בצפת, בנות, תלמדו כולכם הרבה תורה, כדי שכולכם תוכלנו להיות ראשות מדרשה, ראשות אולפנה. מאוד זה חשוב. מאוד חשוב שיהיו נשים תלמידות חכמות. אוקיי. אז בוא נלך שנייה אחורה לתוך הסיפור. בעצם כרגע יושב נער ואני אנסה אומרת מה המסלול שאני צריך לתכנן כדי להיות עובד השם. אז בוא נניח מגיל 1, מגיל שנה עד גיל 10. או מגיל 10 עד גיל 20. מה, חוץ מלימוד, מה המסלול שיש לו? הוא צריך ללמוד תנ״ך, כתוב בגמרא, שאדם צריך להיות בקיא בתנ״ך, ב-24 ספרים. כי לפי דעתי הרבה לא בקיאים, והם לא יודעים איפה בא לאיפה הם הולכים. הוא צריך לזכור, אנחנו באנו לאברהם,
ותפקידנו לקרוא בשם השם, ונברכו בכל כל משפחות האדמה. וכל הלימוד תורף לנו הוא בשביל זה. אנחנו גרים בארץ ישראל בשביל זה. יש לנו את ירופליים בשביל זה. אנחנו רוצים בית מקדש בשביל זה. אנחנו ברוך השם כבר עושים את זה, כבר עשינו את זה, אנחנו נעשה את זה. ולכן את עצמו למקום הזה. זה היה ברכת התורה התחילה. ואחר כך הוא צריך לשבת ללמוד, כמו שסבא היה לומד אחרי תורה, אתה לומד משנה, אחרי משנה, אתה לומד מסכת ועוד מסכת, ואתה מתמלא באור של תורה. אני חושב שאחד הדברים באמת, שלימוד תנ"ך אני יכול לחולל את הלימוד של מרגיש ממש יותר נעים, יותר... הרבה, כאילו, הרבה פעמים לא כדי לקפוץ לאיזשהו מדרגה הרבה יותר חזקה עם השלב שאתה נמצא בו, כי אז אתה מרגיש שהתורה היא כמסוי. ממש. ואני חושב שדרך אגב, מה שיותר הרבה פעמים חיזק כשהייתי קטן, זה לראות את ההתנהלות של סבא, ההתנהלות שלך, שהתורה היא בצורה נעימה. יש משהו מאוד מאוד יפה בתור יד קטן, ללכת לשיעורים, אני חושב, ולראות תלמידי חכמים. לראות שיש תלמידי חכמים שהתלמוד שלהם הוא בנועם וברוגע, שיש בסוף הדבר, בסוף יש תהליך, יש יעד שאפשר להגיע אליו. זה חשוב מאוד לפי אותי. כן, אם נחזור לשאלה שלך הראשונה על הרבנות הראשית, הרבנות הראשית זה כלי. הכלי שאתה באמצע אותו יכול להגיע ללבות של עם ישראל. אני פעם רציתי להיות רב ראשי, היום כשמברכים אותי שאני אהיה רב ראשי, אני בקושי אומר אמן, כי אני לא בטוח שאני רוצה כל כך. זאת אומרת, אני בטוח שאני לא רוצה. כי אני רואה שאפשר להגיע ללבות של עם ישראל גם בלי להיות רב ראשי. אבל מאוד משמעותי לי כן להגיע ללבות, וזה מאוד יקר לי להגיע ללבות גם בבני ברק וגם בצפון תל אביב. גם בלוס אנג'לס וגם בירושלים, בוודאי בחיפה ובאילת, בוודאי בצפת. זאת אומרת, מאוד חשוב לי להגיע ללבות של עם ישראל, כי זה מה שאברהם היה, ויצחק ויעקב. ושמואל. וואלה, שכחתי. וגם רבי עקיבא, כמו שהזכרנו. בכלל, סבא, ככה היה. טוב, תודה רבה לכם שהייתם איתנו.